sono? Anni Ziona. את יכולה לזכור? את יכולה לזכור? אני משחק את רמי ואת השוטר. ליונה, וזה החבר שלי. לילה, הכל בסדר. אוקיי, תודה רבה לכם. אל תראה, אני מוחקת מיד. הכל מחוק. תאחל לנו שיהיה לנו בהצלחה. מי שצריך לאחל לנו זה אחרת לא יהיה. תודה רבה. אני מוכן ומזומן לומר שבת שלום ולשוב אל מטה מתימן שלום, שלום, גברת דניאלוב. מזמן לא ראיתי אותך. בואי, כנסי, שבי. תגידי במה אני יכול לעזור לך. אני רוצה נעלי ג'אמס. נעל ג'אמס? גברת דניאלוב, מי הולך היום בנעל ג'אמס? אני צריכה נעל לחתונה. למה את לא אומרת? אני אביא לך משהו באופן מיוחד לחתונה. מי מתחתן? הבן, הנכד? אני מתחתנת. את מתחתנת. תהיה לי מזל טוב. תודה. נעל ג'אם. מצא לי. איך זה? זה נעל לחתונה, גברת. דניאלו. נע, שיהיה לך במזל טוב, אני אגיד לך. אבא. כן, מה יש? מה קרה? אבא, בוא רגע. מה יהיה? החשבון פה לא מסתדר לי. מה לא מסתדר? הנה, עשית אותה טעות כמה שעשית אתמול. בסך הכל טעיתי בחצי לירה. דין פרוטה כדין מאה. אבל מרסן, אני לא קיבלתי שום הנחה. כמה שילמת? 80 לירות. 80 לירות? 80 לירות. הנה, כבר יש לך שתי הנחות. מס ערך מוסף ואכלתי אותה בעצמי. או, באמת. עשית עסק נהדר, שיהיה לך לבריאות. עסק נהדר. עשית זה ותתן לך. שלום, גברתי. תכף נקרא לבן.
אדון סנני, לא סוגרים. אני כבר סגרתי אחרי שלוש. אנחנו סגרנו מזמן, אנחנו עושים רק קופה. הקופה, ברוך השם, אצלך קופה זה קופה. ציונה הזמינה אותנו מחר לג'חלון, כן? כן. וחוץ מזה, אני רוצה לדבר איתך משהו חשוב מאוד. בעניין משותף לשני. הרצל בא מחר לחופשה מהצבא. לא, כל חייל מגיע לחופש. מה זה שייך לי? זה שייך לשנינו. קירוב לבבות, מיזוג גלויות, מיזוג עסקים, מיזוג משפחות. מיזוג עסקים, מיזוג משפחות. מה, אני שר הקליטה ומנהל הסוכנות. סוכנות, אדון ציון, סוכנות! רק קיר אחד מפריד בינינו, שני בלוקים. בנעים, על מה אתה מדבר? אני מדבר על סופרמרקט. איזה סופרמרקט? סופרמרקט לנעליים. סיון את בנעים בערבון מוגבל. בנעים, לפני שבוע, כשהלכת לים, חבשת כובע? אני לא זוכר למה. אני חושב שקיבלת מכת שמש. אני קיבלתי מכת שמש. למה אתה מדבר אליי ככה? באמת, אני לא מבין את הבן אדם הזה. כל הזמן עושה לי ככה, יאללה. עומד כמעט עם מכת שמש. מה יש במזנון הזה? שמשונה? מה? את הולכת מחר עם אמא לסבתא. לא, לא יכולה. למה לא יכולה? למה? כי הרצל בנעים בא לחופשה מהצבא. ומה שמיטה להר סיני? מה זה צריך להגן אותנו? הם בטח יבואו מחר לג'חלון של סבתא. שמעתי בסורת איוב. אבא, מה יש לך ממשפחת בנעים? הם הרי שכנים נחמדים מאוד. שכנים? אולי נחמדים. אבל בתור קרוב משפחה שומר נפשו ירחק. אבא, תחיל רבק, שמשונה מספיק מבוגרת בשביל להחליט עם מי רוצה להתחתן. מבוגרת אולי, אבל להחליט עם מי להתחתן זה לא. ולא כל שכן הרצל בנעים ימח שמו. למה? למה? כי אין לו כסף ולא מקצוע. אין לו כסף ואין לו מקצוע, הוא יכול לעבוד בחנות של אבא שלו. הוא יכול לעבוד בחנות של אבא שלך? וכי מה יש לו בחנות של אבא שלו? זרוחים וחובות. והמשכנתא תלויה לו על הצוואר כאלף קטניות. אבא, שמשונה רוצה להתחתן עם הרצל, לא עם הבנעים. עזוב אותי עם המשפחה הזו, עם מחשם הבנעים הזה. חכו לי פה, אני כבר חוזר. לאן? מה? לאן אתה הולך? לקנות עיתון, אני כבר חוזר. איזה עיתון עכשיו? אני כבר חוזר. ראית את הבן אדם הזה? אז גם כן מצאתי יום מתי לעצבן אותו, בדיוק כשאני רוצה להראות אותה בוטיק. טוב, לא התכוונתי. אני התכוונתי, אמרתי לך, תשאיר את זה להרצל, לאימא, שתדבר איתו עם הרצל. לא אמרתי. איך אימא תדבר איתו? הרי הם לא מדברים. הם ברוקז. בדיוק. הנה, מחר יש לו יום הולדת, ואני מתערבת איתך שהוא לא יקנה לה מתנה. איך הוא יקנה לה מתנה? איך הוא יקנה לה מתנה אם אפילו לא זוכר שיש לו יום הולדת? אין מצב בכלל שהוא יזכור.